אז מה קורה אנשים ואנשות כאן טלפון ואני בא לכם בסרטון חדש. אני פה לבד. סתם, אני פה עם הילד הזה. למה לא העליתי סרטונים איזה חודשיים בערך לערוץ? כי היה לי אבא שלו. תקופה של לימודים וגם זיינתי את אמא שלו. לא סתם, באמת זיינתי את אמא שלו. כאילו גם תקופה של לימודים וזה, אז עכשיו אני חוזר אליכם בפרק של מגה פלוץ בשרת של איי-פיקסל. כמו שאתם רואים הוא זומבי 2. כן, יש לנו פה פרסטיג' אנדרמן, פשוט טיבל פול דמג'. והוא לא פנה שלי בכלל. שונא. אני הכרתי אותך בשום קשר ליוטיוב, לא ידעתי שיש לך ערוץ בכלל. טוב. ונדר, שהכרתי אותך לא ידעתי שיש לך ערוץ. לא זוכר שהכרנו בשיחת סקייפ שמגה הוא עושים אני תמותה? לא נכנס סתם לשיחות. אני איש מקובל. איש מקובל. למה אין לך ארבור? אחר כך סוף 25. וגם כי יש לי סקין יותר חתיך משלך. שאני צפתי. מותר שאני צפתי את הסקין שלי. אתם יודעים שיש לנו את רונל זמר הבית? תשאיר, לא יגעו בה. ואני משחק עם המוד לייבי מוד. יש לי פה אופטיפיין וזהו. אני יכול לעשות בלוקיט. כן, שלא יודעת על יש פה... חייב את אני זה. על 600 אמס. לא, הוא לא נושם בלי בלוקית, אז כאילו, בשביל... נכון. ההורים של רונל, מה? ויש לנו פה גם זומבי עוד פרסטיג' you know? שזה אני. לא, בוא סתכל את הזומבי פרסטיג'. יותר טוב ממך זה מה שבטוח. הוא זומבי לבל 1. הנה. אני עולה לזה. אני לא לוקח אותך. לינדור לא. קידום. בשביל להקים. זהו, הוא עושה פלייק, טוב. ביפ. יופ. אני כזה עושה F5 פה. לא. מילה אמא שלך חולה. אמא שלך חולת איידס, די, זה לא יפה לדבר בסרטונים ככה על אמא שלך. אשתי הזאת. אין מקסק. אמא שלך חולתית, אמא שלך חולתית. ביפ. תדע דיימוט באנדר צ'אט, מה יש לי אמא שלך בצונה? זה את קומבו דור. וואו, זה ריקט. הוא לא נגע בי פעם אחת. כמה דיימוט? 3. תביא לך. אבא שלך הביא לך אחד. בחצי רציני, אתה מסיים סרטו פעם ראשונה בחיים שלך. טוב, סליחה. לא, עכשיו ברצינות. כוס עמק. השקעסתי אותו. איזה תימנינגרן? יא בזונה. אחת בזונה, פרקטיר. וואו. רונל אתה פה? כן. לרונל יש מיקרופון ממש טוב. אני עכשיו אספר לכם קצת על טל, הוא מעריץ של One Direction. אבא שלך ג'סטין ביבר. בסדר, הוא עושה כסף, מה אכפת לי? סתם, אני אבא שלך. זה באזה שלי, אבל מה זה תמכוח? אני מודר לו. לא קיבלתי ישראל. שלא יודע שהחוויה היחידה שהייתה לטל זה אבא שלך. יחסי הומו. לא. אוקיי. ובחיים תצחקו איתה יש בדיחות קרש על מיינקראפט. אבא שלך. וואי, איזה טרגטר. אתה פרזית זומבי, מה אתה רוצה מאמא שלו? עשיתי לו רקט בספר. היא לא דפק לי את המובן של החיים. יא בן זונה אמא שלך. הנה, זה טרגט. בן סונה 4 HP. עכשיו. ולטה, if you see הלוואי this video... קבל לאיץ, הלוואי. משארת אותי, הלוואי. ולטה, if you see this video, you fucking bitch, אוקיי? פעם ראשונה אומר משהו באנגלית. רגע, יש לך דיימונד? אחד. אז תביא לי אותו, נעשה דיימונד בוטס. למה אתה חרא, אבל נו, שתי דיימונד סורס. אבל אני פרסטיג'. אופי, ואני מקס... ואתה אנדרמן 8. מקס, וואו.
אני מבין שאתה מסוכן. כן, אני מסוכן. אתה קורא אותי שאתה אומר אותי מסוכן. מה שלך מסוכנת? אתה יודע, מה אני נראה לך? אבא שלך. מה נראה לך? אללה הוא אכביר. שתוק. אחי הבן! מה זה דרופשוק? זה רייג'. הופה, דיסטרן יפדור. עוד דקר. לא סוט ש... וואי, עזבו אותי, הפינגל. אבל זה הרס לך את הסרטון. זהו, אני אשתיק את הסרטון. גם את החלק הזה תשתיק. שנייה. בכל זאת טוב. שלי אמא שלך טוב מצטין. כזונה, יש אותה. אחי הספיידר תרחק יא מה? לא, דווקא לדרופשוק יש. ניצלתי. שנייה. חולת סרטן. Oh, for spider. היא בטח drop shock to me, but he know to do this, כי הוא לא יודע. יש לך אנגלית? מה זה חרא אתה מזכיר את מה, זה? מבטיח לו, יש לי אנגלית כמו של אוריג'ין אסטרף. לא תראה שאתה יחידה אחת. יחידה אחת באנגלית, לא תראה. יואו, יש פה נוב, איזה כיף. איזה קטע, אנחנו הכי טוב שלך. לא, אם הוא מכנס הוא מקבל עץ. אז הוא הכיס לך, ראיתי את זה. לא, לא כיס, בספר תורה. אז תראה בסרטון. אני מסתכל בסרטונים שלך. סבא שלך. איך בסרטון, אני רוצה כיף, לא משנה. יש פה את הסקוויד הבן יצא לי לא שלו. מפנה, יצא לי ככה. אוקיי, אתה רואה את האום הזה? קיצר הוא סקייטון, וואו, אבא שלך. ולאמא שלך. איך אני זוכר שעשיתי מקס... נייס טריי טו קאץ' ביץ'. אחי הבן, קיבלתי סטרנף. מה זה? אבל מה זה ההומו הזה? מה קרה לאמא שלו יכול להיות דייט? אחי הבן זונה, אח, הלוואי הוא לא אנטר, הלוואי הוא לא אנטר. עושה עליי טארגט ahí. Y ahí. הנה הטארגט. יש לי בטן באוסיסט. טוב, מילה אמא שלך נולדת באפריקה. אמא שלך נולדה ברחוב סום. אמא שלך אחות של אום כולתום. אבא שלך. אמא שלך נולדה בפחי זבל ברחוב סום. אמא שלך עצמה הקימה את רחוב סומסום. מעתיק ממני את רחוב סום, לא יפה. אמא שלך גרה שם, מה אתה רוצה? אתה אוהב את המד? חושב? כן. לא, באבא שלך. מה תסתרט עוד גרש, מה אתה רוצה? הרגתי אותו, זה איזי אני. איזה טמבל אתה, אמרת איזה איזי אני. אני יודע. רואים שאתה אבא שלך נוגע בך בלילה. מה אני נראה לך? סבתא שלך מצטן? בוא אני אביא לך דמות צהוב. בוא בן יפה שלי. תביא את זה. מאיפה אתה? בוא בן. תקשיב, גיתי לך את אמריקה, הוא יותר מת. בוא נע, אתה טוב. מאיפה אתה? אני רוצה להביא לך לוט. פאק, הורגים אותי. הביתה. זה ספיידר. איפה אתה? וואו, זה דרופ שוק דור. אם אתה מת, אני לא מדבר איתך בחיים. שבא לך למות כזה. איפה אתה? וואו, תסתכל את הטארגט. אני לא רואה את השם שלך בכלל. אני איפה שכל הטים. איפה כל הטים? רגע. איפה אתה? אני ממש לא. איפה אתה? אני בווידר. גם אני בווידר, טוב. הנה אתה. קח. פאק, זה שלי. קח. גם כיסת את הדלקים וגם את הדיימונד, אה? פאק, כל האלו פה. אני מת. לא, אל תמות. הוא שתית! אבל יש פה ספיידר. שתית! אני ממש לא. תאבד בשבילך חרוץ שלי. די, הוא עושה טארגט עליך, נכון? לא, אני ברחתי. טוב, אני פשוט בורח לטאנס. שרקתי אותו.
אני ברחתי לתאנס. אני בא איתך, אני בא איתך. נו בוא מהר. מה העניין? בוא. מתתי. סלמק, איזה טרגטרים, שתיתי את העיל, יא בני שרמוטות. מתתי. סבבה. איזה תימני גרי? חצי לב אחי. אנטר מאחורי, מישהו בא, מישהו, לא משנה. טרגטרס, נו. עזוב, אל תצלם את זה. שתוק. אם אתה לא מצליח, אתה לא מצלם, אתה לא מצלם. הנה עכשיו הוא יברח כמו כל טרקטרומו בזרמה. באמת שאמא שלי אלו בת. יופי אמיתי. זה מפקיר, אני נכנס עם השחקן שהגיע למשחק הזה. עזוב, אני שהשחקן שלי הוא מפורסם. כן, תרבץ לי עם היד. כמה קילים אתה? 9, 4 אסיסטים ופיינל קיל אחד חר משחק. אבל אם יהיה קלאץ' אז זה סבב. איזה שקט. אני לא רואה שיש פה עוד פרסטיג'. יש פרסטיג' ביאלו. נסתרם אתם שם את הקליקים. אני לא יודע אם סיימת בלא סלמק. מאו. טוב, אין לי כוח אליו. אולי יבוא לבור שלי. תודה. כן, הוא יבוא. אוקיי. יש פה יותר מאחד. אנחנו מתכננים לעשות דרופ שוק. אין לי איל שזה די לא משהו. חוי? כן. אתה רוצה מלך אם אתה עושה את הקלט הזה. יש. הנה הבלוש שעקב אחרי כמובן הלך לטים שלו. הוא שם את הטארגיטרים האלה, עושים לך טארגיט, עושה להם רקט, הם בורחים. אוקיי, אני הולך לקלינאפ נראה לי. לא, בוטים שלי. משחק הבא לבוא זומבי? מה שאתה רוצה. נראה לי יש לי את כל הקיטים שלך חוץ מהנטר. זה הפנים שלך. זה הפנים שלך זה. לא, יש פה בלו. וואי, הייתי צריך לעשות דיימונד בוטס. מאחוריך, מאחוריך, מאחוריך! לא, אבל יש פה יותר מדי ילוס. לא 2, מה אתה יודע? והספיידר 27 HP. צריך שהרדים והילור טיפה ימותו. גם לא את תכנון, אתה יודע.
Oh my fucking god. אתה ספיידר אחרי זה? אוקיי. יש פה גרין. טיפ. לא, לאן אתה הולך? אני רוצה לעבור בייס. או. אני רואה פה שיהיה פה קטטה. סתכל את הטארגט. אחי, ה-16 HP, די ה-16 HP. 17. כן, וואי, אין לי ארוז. לא 15. או, זה טוב, יבואן. איזה טעות. לא, אל תלך ימינה. וואי, אני מתקרב אליו ממש מהר. אסור שהוא יצא. איזה עכבר יש לאיזה דוד שלך? איי, איזה טעות. איזה עכבר יש לו? רגע, לא יודע. אומי פאקינג גאד קולטים. סתם עכבר שהוא הזמין מאיביי. איזה... אין שם את זה לחרה. מייקרוסופט. לא. עכבר סבב. משהו שקשור לגיימינג. כן. אתה יודע, העכבר שאני שומע את העכבר כל כך חזק. מה, אני ממש רחוק. איך היא שומעת העכבר חזק? זהו, מה אני... נו, נראה לי נקטין את זה ב... כי לא כל כך חזק. שומעים אותו קיצר. מי מטרגט אותו? מה אתה שואל? מה אתה כותב פעמיים? בגלל שלא עושה את הסימן שאלה. לא, אני לא הולך לעשות לו שאוט ממש. סתם ילד שמחפש תשומת לב שההורים שלו לא העניקו לו שהיה בן 4. כל הילו מעליי עכשיו. יש פה בלו. טים שלך על 10 HP, 11. מעולה. הוא מת. לא, אני רואה פה שיש פה מישהו עם פוטנציאל to die. לא, זה טעות. כמה טעויות אתה עושה במשחק הזה, פעם? עזוב אותי. לא. נו. לא, אל תצא מהבייס, אני מתחנן, רק אל תצא. אוקיי, הוא לא יצא. בסדר. וואי, איזה איזי הוא, איזה איזי. או פאק. עושה דרופ שוט. זה טוב עם וואן, זהו. אני ממש לא הולך להתחרות. שתיהם על 1 על 30 HP והשני על 26. ובאים לך כל בלוי עליך ויש שם פיגמן על 18 HP. פיגמן אורמקס על 18 HP יש שם. מייטייר, אובריין, וואו, דרדבורד. הם יורדים אליך. שיהיה להם בכיף. מה זה? אני רואה שיש שם מלא. יש שם ספיידר 24, 1 על 26. זה סקוויד מקס מקס, סקוויד מקס עם פול HP ועוד פיגמן עם זה. אני רואה שממש יענו משעמם להם והם יבואו אליי. כולם לא,
לא, אם אתה רוצה, אם הם יוצאים עליך, הלך עליהם, כולם לא. אני רואה שיש קטטה. יש שם גם זה, איך קוראים לזה? רדים. ולוקס הזה, הוא עכשיו עולה מהמיינינג על 6 HP. איפה אתה בכלל? או פאק עם זה. חשבתי שהם לא יד הבא. הם היו לו. לא בא להישאר בכל המשחק בהול. יש לך ברירה אחרת. אל תלך למקום שהיית בו, שתי ספיידרים עכשיו עולים מוכנים לדרופ שוק. אל תחצוב למעלה. אני יודע... שתי ספיידרים מוכנים לדרופ שוק, 2. כאילו משעמם להם והם מחפשים את מיך. כן, זה סונות, זה דאבל דרופ שוק, אחי. כאילו לכו תהרגו את הילו או משהו, למה נטפלים אליי? הם רוצים תהילה שהם הרגו פוסטית זון. זהו. הם לא מבינים שאין להם סיכוי. גם זה לא תהילה כל כך, אם אתה בטים של 5 נגד פוסטית זון באחד. כולם מקסים. איזה מטומטם המקס סקוויד הזה, יש לו סיכוי עליך אם הוא לא מבין. אבל הוא מפחד אש. הרדם הכי זנטה נורא. רדם טובים. הם ברחו, הם רק שמעו את זה שהסקלטון. הם ברחו. לטן של עמיד. תעלה, הם ברחו, אני אגיד לכם הם באים. לא, הם לא באים. תעלה. כן, כבר הבנתי שהם ברחו. רגע, אני אגיד לכם יש פה רדים. איפה אתה בכלל? עולה? לא יודע איפה. אין לי כל כך הרבה פוד. איזה מקלדת יש לו? אני שומעת יחסית, אני שומעת מקלדת. לא של רזר, זה גם גיימינג כזאת. כי לא, את המקלדת לא שמים לב ככה, אבל את העכבר כן. אני חייב להרוג מישהו. יש מישהו לבד אולי? הנה, זה הספיידר, לא משנה. וואו, אתה חייב ללכת לקלין, לא משנה. יופי, אני רוצה שיהרגו אלוהים. יש שם סקוויד על 17 HP, אבל עם מתאים שלו והתאים שלו על שתי ספיידרים על 2 HP. ומתאים עכשיו את כל זה. כן, אבל... רוב ספיידרים? איפה אתה? אין אתה. יש פה בלו בבייס שלך. לא משנה, כל הבלויים. כמה חיים הם? אחד 28 והשני 29. שתיהם 30, קיצור. וואו! למה אתה הלכת עליהם בכלל? הם הורידו לעצמם יותר חיים ממה שהם הורידו לי. עוד בלו, יש, איזה כיף. רגע, הסקוויד הזה על 32 HP. אין שאתה אילו, היה 17 במיד. הוא ירד, אני חושבת שהוא הוריד לאור. הם באים אליי. הסקוויד נראה לי, אבל... אני רואה פה רדים. זה מציע? אין לך איזה מישהו לבד?
ביחד. רדי, רגע חכה. די הוא בדרך, לא משנה. יש פרסטיג' אנטר במשחק, אם אתה רוצה לדעת. זהו פרסטיג' אנטר. קוראים לו סור. יש שם גולם בעול ולא זו. יש שם עוד מקס דרדור ואת הפרסטיג' אנטר. וואי, הפרסטיג' אנטר. יש לך מדה שאתה זומבי, אתה יכול לקבל עליו טרנץ'. יש פה דיימונד סורד, אורית? לא יהיה, היא עשתה בדיוק בזמן. טוב, שאף אחד לא יקבל, מה נגיד לך? וואי, ילו פיטים, פרסטיג' אנטר, מקס סקלטון, טרדלורד 8 ועוד זה. ועוד איזה קיט. אוי, לא. תסתכל, כל... זה אנטר. לא, נו, אני רוצה שיבואו... הספיידר בא לבייס שלך, הספיידר בא לבייס, ברד בייס. אני עושה את... אוי, לא, זה מקס סקלטון. וואו, לך תמיד. הנה, הדיימונד סורד אצלי. הם מעלה לכם בבית שלך, הם מעלה. מקס סנטי, פרסטיג' אנטר, מקס סקלטון, מקס ספיידר. זהו. כן, מאוד. אחי, כולם... זה כמה מקסים ופרסטיג'... והמקס סנטי שלהם על 11 HP. 12. אין לי פוד, נראה לי. תעלה ותהרוג את הגולם. הגולם שם בול כזה, בדין. יש שם שתי בלויים שעשו עליהם דרופשוט, נכון? תקשיב, די הזה הוא גולם. בלויים מעסיקים את ילו, תעלה. הגולם הזה מעלה לך בדיוק, איפה שעשית אותו, לא משנה, נכנס לבייס. מה? אני לא יכול לאכול, אני חייב לרוס. מה אתה עושה? אוקיי, אני חייב לאכול. אז עוד... לך לקלינאפ אחי. לא שם לא. לך לקלינאפ, אתה רואה שם? רגע, אני צריך שהוא יורה בי פעם אחת, אני אקבל סטרנץ'. קיבלתי סטרנץ'. אוקיי, יש לי פוד אלות. עכשיו תרד לו. יש שם עוד פוטטות, אתה צריך. והספיידר מעליך הוא 20 HP. עזוב, יש שם עוד סקוויד על 22. ועוד כל ילו. אוקיי, יש לי גם סטאק פוטטו. איזה קיט אתה משפר עכשיו? ספיידר נראה לי. יש פה רדים. עשיתי עוד דרופ שוק 6 וסקיל 6. איזה דרופ שוק וסקיל יש לך? אין לי שמץ, אחי. נראה לי יש לך 5. לא, שאת הדרופשופ יש לי 7 נראה לי. את הכל, אני פולי 6-7. איך הספקת לשפר את כל זה? טוב, קיצר אל תעלה בחיים כל רדים עליך. מעלה. חכה, אני שנייה יוצא ללובי, אל תעשי פיור, כי אני יכול לעשות סלש דייק. רוצה לבדוק משהו. ספיידר פולי 4 עם דרופשוק 6 וסקיל 6 עם מקס קיט. נו, בוא תעזור כבר. מה בוא תעזור? אני פה. מה הרדים? אני יודע שאחד מקס דרד ומקס גולם. הגולם, יש מקס ספיידר, מקס דרד ומקס גולם. כאילו לא יודע אם הוא מקס הגולם.
ואני גם לא יודע אם הספיידר מקס, חכה רגע, תן לי. די, נכון. לא, הוא כן מקס, זה לוקאס או משהו, אז... די, נכון, די, הוא פרסטיג' ספיידר, אבל הוא בא גולם. וולטה הזה הוא מקס דרלוד עם דיימונד בוקס. באמת שאין אתה יכול לסיים שם את שלושתם. ספיידר יכול לדפוק עליו דרופ שהוא כותב זה. הם מעסיקים אותו, וספיידר דופק דרופ שהוא באמצע אותו בינתיים. What the fuck? טענת? לא. פשוט היה פוחץ באוויר והייתי איתו. הרדים לא קרובים אליי. הנה פה הילו. הוא בהול. כן, נראה. איפה הוא בכלל? לא? כן. טופיק. וואמפר נגדך, אתה שם? מה? קיבלתי לו גליץ'. מה? הוא שם עליי בלוק. מה? איך זה הגיוני? מה? איפה הוא? הוא למעלה. מה? איך? זה הפרסטיג' אחי! אני יודע, אבל איך הוא שם עליי בלוק? הוא 16 HP. אתה כותב לו משהו לשאוט? לא יצא לי אומייגה טוב. לפחות שיש לו את האביליטי. הוא לא כזה לא, הוא על איזה 20 ומשהו HP, 20. בסדר, אם הוא רואה בי אחת הוא מת. כן, יש לו את האביליטי. אם אתה חוסם את כל הגוף שלך, הוא לא יכול לפגוע בך, נכון? אני ממש לא. איך הוא פאקינג יצא מזה, אני לא מאמין. טוב, בסדר, לפחות אני צריך שהוא טיפה יסיים את רדים. איך להביא לי שוקו, חכה רגע. מילה זה הכי טעים בלילה. הוא היה 4:30. אל תלך לי, אני לא הולך לי. לא, בשיט לא. סלוטו. אומי פאקינג גאד, פס. אוקיי. כן, הם הולכים לבוא אליי, אני חושב, אז אני יכולים למיני ג'יי עובר. יש לי סטייקים, אני רואה. מה? מישהו עשה רילוג נראה לי. שהוא יצא, זה מעולה. לא.
נראה לי שהם באים אליי הרדים. שאני צריך שיהיה לי עוד. אני רואה שהוא רב איתם. טוב, אני לא רוצה להתקמפר בעול. אני רואה שמאבדים HP. אוקיי. הלו. הלאה. הכנתי לי פה על ספייר בגרין בייס. מייטימה. לא מאמין שלא הרגתי אותו. אוקיי. הנה הוא. זה מעולה לי כי הוא הולך על הרדים. או, אני יכול לבוא לקלין אפ. או שהוא כבר עושה את זה. איפה אתה? וואי, לך לקדין, לך לקדין. לא. אוי פאקינג גאד. הרד מת. לא משנה, הוא מת. וואו, שתי HP, הרד שתי HP, יש רדורד שתי HP. אוי פאקינג גאד. אתה הרגת את סקור הזה? כן. זה מניאק. אחי, אתה יודע עד כמה, הדרדלורד הזה על 6 HP, אתה יודע? לא, אני רוצה לו נראה לי טאגן מטורף. כמה חיים הוא? רגע. אחד. הוא 1 HP, הוא 1 HP? איפה הוא בכלל? אני הולך לבייס שלי. אם אני מנצח את זה, אחי, קלאץ' של החיים. זהו. ספרתי את הפרסטיג' אני, איזה תותח. כמה פיינלס אתה? 4. אחר המשחק, אחי, אני מקבל אולי 200 קוינס. תודה, לא צוחק. יאללה, שוקו שלך. העיקר הזה, הקלאץ', מחפת. כן, זהו. וואו, אחי. כזה כולם כזה, אתה מעלה את הסרטון, אחרי זה 5 לא יומיים, אחרי זה יומיים יום, אחרי שאתה מעלה את הסרטון כזה, כולם קוראים לך ב-MSG, וואו, תעלה, קוד זה, קלאץ', what the fuck, מה אתה עושה, what the fuck, טל, מה אתה עושה, יא מטומטם, מה אתה עושה, למה אתה הלכת למה אמא שלך חולה? די, אתה לחץ לי, אחי. אתה לא. תגיד לי מתי הספיידר עושה דרופ שופ. כן, טוב, עכשיו. וואו, פספס, איזו. הדרדלורד ה-20 HP, הספיידר ה-30 והגולם ה-30 גם. run away to my hole. אם הם יורדים, הגולם יורד, גם הדרדלורד יורד נראה לי. הגולם יורד למה שאני יודע. הדרדלורד גם יורד. Oh my fucking god. אני מת.
וואו, ביי ביי ביי. כמה חיים הוא? 4, אומי פאקינג גאד. טוב, נראה לי אני אעלה את זה כי זה היה די ניסיון. אז אני מקווה שאהבתם את הניסיון לקלאש הזה. כמה הפסקת? 300. סתם 400. אני מקווה שאהבתם. לייקים אהבתם סיימים, אם אתם עדיין רשומים לערוץ, אני עוזר לך להפציץ במגה וולס, אז אני מקווה שנתן. יאללה ביי.